טוב, זה המשחק החינמי הכי מטורף שכנראה הולך לצאת אלינו בזמן הקרוב. רגע לפני, אם אתם אוהבים תוכן טכנולוגי וגיימינג, מוזמנים לתת לי עוקב וליהנות מתוכן טכנולוגי וגיימינג איכותי ישירות באינסטגרם שלכם. אוקיי, אז בזמן הקרוב הולך לצאת המשחק החינמי Ark Raiders. Ark Raiders הוא משחק יריעות עתידני עם גרפיקה שנראית לא פחות ממדהים, בו אתם תשחקו בתור ריידרים שמופקדים בעצם להגן על כוכב הלכת שעליו אתם נמצאים. עדיין לא ברור אם זה יתרחש על כדור הארץ או כדור מומצא אחר, נגלה בהמשך. אתם בעצם צריכים להגן על הכוכב שלכם מפני זן הארק, שזה סוג של חייזרים רובוטים שהגיעו מהחלל. אתם בעצם תוכלו לשחק גם לבד וגם עם חברים. הבסיס שלכם ככל הנראה יהיה באיזושהי עיר תחתית כלשהי, וכדי לצאת לכם אתם תצטרכו לעלות כלפי מעלה. בתוך הטריילר של המשחק גם ניתן לראות שהוא כולל בתוכו ג'טפק שמוכר לנו מאוד מ-GTA San Andreas, וגם נשקים כמו משגר אימונים וכו'. באחת ההודעות שיצאו לעיתונות נחשף גם שלמשחק יהיה לוט שתוכלו לאסוף. בסך הכל המשחק נראה מאוד מאוד מבטיח ומאוד מצופה בקרב קהילת הגיימרים העולמית. המשחק עתיד להשתחרר בחודשים הקרובים או בתחילת שנת 2024, והוא יהיה זמין למחשב ולקונסולות האקסבוקס והפלייסטיישן 5. ברגע שיצא המשחק אני מבטיח לעדכן באינסטגרם שלי, אז מוזמנים לעקוב אחריי גם שם. עד כאן הסרטון, ניפגש בסרטון הבא.